אוי אוי אוי. התחלתי אותו לדבר, לא הרים לי. מעל אחותו. פאק. לא, תשאיר אותו, הוא רגיל לזה. תשאיר אותו, גם ככה הוא... נמשיך אותו הלאה. מה, לא ננסה שוב? הופה! ישנן צרות גדולות יותר, אמר חברו, לא נורא חבר. ישנן טוב, אני הקמתי פה איזה... צרות יותר, בסופו של זה הזמר במקום. אם תרצו עשיתי פה איזה לשים נזק. גמר וואי, הקמתי את הרדיאטור. אם תרצו לשים גמר תדחפו את זמר כן, בוא ממש. אבל פחדתי עם הרגש שלך, אבל זה היה נראה כאילו... לא, זה היה רע, כואב. התגובה שלך, זה היה נראה... כן, זה כואב.